זהו יוני ודרור, אלה יוני ודרור, הם... היה כאן בריח יפה, דרור ביצע פה בריח ממצב המדע. אנחנו רואים אותם כאן מתרגילים, טכניקות של הורדה, כולל מריחים. היינו פה מהלך כל כך תעשו סטנדים בישראל. דרור ניגש פה לאיזשהו טייק-דאון מורכב עם גלגול, הוא עבר לבריח. אפשר לראות את הכלילות. אנחנו עגולים בתנועות, רפואים. הסטיפנס זה לא חלק מהשיטה שלנו. מה שיותר מתבטא אצלנו זה האפיון בעבודה. בשיטה ברזילאית אפשר לראות את התנועתיות. עבודה. יוני עלה למאונט, מצב שליטה, הוא מסלק את הידיים של דרור, והוא עובר לאמריקנה. רוצה להיות נייד? תעשו לידו, כן. רואים את יוני בתוך הגר של דרור, ויוני כנראה ינסה לעבור את הגר. דרור תפס אותו בחניקה עם הרגליים, מצוין. דרור תקן נכון. זו הייתה משיכת יד של יוני, נכנס לגר, סיים עם חניקת מטלאו, חניקת אריה הורג. פורטוגזי. יוני התחמק בבריח, הגיע לסייד. אנחנו רואים את דרור, ננסה להתחמק, יוני עבר לברך לבטן, ומשם לבריח. מצוין. דרור, פול יחור. בריח בערך של דרור, טכניקה מסוכנת. ניתן לבצע אותה רק מדרגה מסוימת. חניקה מברך על הבטן. ביצוע יפה של יוני. דרור עבר לבריח עקב, גם בריח מסוכן, מבצעים אותו יותר בקרבות חופשיים. יוני נכנס להטלה יפהפייה, עבר לבריח. אתה חושב שהוא יגיד להפסיק. בואי נראה. יוני נכנס לגר, הולך לגיליוטין, עוטף עם הרגליים ומסיים את הקומבינציה. תודה רבה.